אז היי לכולם, מה קורה? מה נשמע? כאן קים. אני בבית באופן מאוד מאוד מפתיע. ואני קצת לא מעכלת שכבר הגענו לחצי העונה. זה קצת מטורף בעיניי. הנה, אני עושה לכם לב עם היד. זה קצת מטורף בעיניי שהגענו לחצי עונה של ספיידרס. כאילו, זה ממש מוזר לי, זה מרגיש לי שאתמול התחלנו אותה. אבל עוצרים את זה כדי לתת הפסקה. ואנחנו נחזור ממש ממש בקרוב, וכשאני אומרת ממש בקרוב, זה הרבה יותר קרוב ממה שנדמה לכם. ובינתיים אנחנו עושים כאן לייב לחגוג את החצי עונה שלנו. עוד מעט אני אעלה לכאן את כל השחקנים, כל אחד בתורו, מה שנקרא, כי באמת אי אפשר להעלות את כולם ביחד. גם עמית טכטר יהיה פה, ויהודה בוחבוט, ונאי פדרמן, ועדן סבן, ותלמוס סרי, וכולם, כולם, כולם היו איתם. ויונתן גוטליב, וואי וואי, יונתן גוטליב. וזהו, בינתיים תשאלו שאלות. אתם שואלים באמת כמה זמן יהיה ההפסקה. ההפסקה, אני לא יכולה להגיד לכם בדיוק כמה זמן, כי אסור לי להגיד, אבל אני יכולה להגיד לכם באמת, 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 היא תבוא ממש בקרוב. שואלים כאן אם ההפסקה היא הפסקה לעונה חדשה או לעוד עונה, או להמשך של העונה הזאת. אז את האמת שאתם יכולים לראות את זה איך שאתם רוצים, זה פשוט הפסקה. אתם יכולים לסתכל על זה כשתי עונות, ועונה אחת שנגמרה באיזשהו מתח מאוד מאוד גדול, ועוד מעט יתחיל העונה השנייה, או פשוט הפסקה של אותה עונה. אני רק כן יכולה להגיד לכם שאיך שהחלק הבא של העונה יתחיל, זה בדיוק מאותה נקודה. וזהו, וזה היה מאוד מאוד מותח. זה כאילו מצחיק, אני רואה את כל הפרקים, ואני כאילו אומרת, מה, אני צילמתי את זה, למה את בשוק? וזה מטורף שאני בשוק מכל מה שקורה שם. ובכללי, עוד עונה חוץ ממה שצילמנו, אני מאוד מקווה שיהיה, זה המון תלוי גם בכם, כי בסופו של דבר, עוד עונה עושים בעיקר אם רואים שיש פידבק טוב מהקהל. לפעמים זה לא מה שמכריע, כי נגיד באילת זה היה משהו אחר לגמרי, אבל רוב הפעמים שעושים עונה שנייה זה כי רואים שיש בקשה של הקהל. אז כן, בוא נראה עם החברים שלנו פה. יונתן גוטליב פה, ונאיה, וכולם פה. יו, את מי אני אעלה ראשון? רגע, טוב, שנייה. אוקיי, אז הסברתי על ההפסקה, הסברתי על עוד עונה. טוב, אני חושבת שהגיע הזמן, ואני אעלה לפה את המתוק הראשון. רגע. רק דקה. תיק, והוא מתחבר, ואם הוא לא, הוא בבעיה. הוא בבעיה, הוא חפר לי כסתם. כן, יונתן גוטליב, אני אעשה לך ברכה, בכיף, כפרה עליך, סתם. אין. שלום, שמן. שלום. אוי, מה זה, יש מאחור יותר מדי אור, ואני חשוך. אז תחליף את הצד. הנה שיעור בתאורה. אם אתם רוצים להיות באור טוב, אני אמצא פתרון. תחליף. טוב, אז היי, מי. טוב, אתם מתמודדים. אלן, וואי, דיברת מלא עד שבאתי. כן, מה, אני צריכה לדבר מלא, אני צריכה לספיק להסביר להם, ושהם יבינו, ומה, ומו, ומי. קיבלתי. טוב, אני חושבת... זה מפריע שקוצרים מאחוריי הזה, שומעים את זה? כן, ממש שומעים. כאילו, רגע, אני אעבור. זה כזה שהוא משחק אותה, לא מתרגש מכלום, אני... זה עשי. אני יכול לשלוח לו מבטי נעצה. כן, הוא ממש יעשה עם זה משהו. לא, זה שכן מלמעלה, פתאום החליט להפריע. אתם רואים, אני התכונתי ללייב, אני הלכתי ללכת לסקט, עם אור, עם תאורה, ואני לא. אני, קודם כל, מה שמוביל אותי זה להיות אותנטי, להיות אמיתי. קודם כל. יאללה, יאללה. יאללה. בסדר, באתי לכאן, עד שהכלבים שלי יתחילו לנבוח. רוצה להגיד שלום ללוקה? פעם פגשת אותה? לא. עמית, זה לייב על ספיידרס. סליחה. סתם לא, איפה לוקה? תגיד לה שלום. לא רוצה, כבר היא נעלבה. טוב, עמית, אני... בבקשה, מהרגע שנכנסת, נכנסת כי מעניין אותי שתודה רק בדבר אחד, ושהיה לך הכי כיף לצלם איתי. היה לי מאוד כיף לצלם. עם הרבה אנשים. אני אגיד לכם מה, אתם מכירים את זה שיש כאילו מבוכה בין בן לבת? עכשיו, אני לא מבינה את המבוכה הזאת.
כי כאילו, אין בינינו שום דבר רומנטי, אנחנו באמת כמו אחים, אז אני לא מבינה אם הוא לא מודה בזה, אבל בסדר, זה כנראה כזה אגו כזה. אני תמיד אומרת שהלימון, כפי שהלימון. בוא נה, אני פרגנתי לך בשאלות תשובות, למה את סתם אומרת? אז למה אתה לא יכול להגיד את זה פה? לא, עכשיו יש 500 איש שרואים, אני לא יכול. יופי, ומה אתה חושב שבסטורי יש יותר? וזה שמור בהיילייט. חבר, מה זה נהנתי עם קים, שתדעו. באמת. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. וואי, עמית, בוא נספר להם על סצנה ממש מצחיקה שהייתה לנו, שהיא הולכת להיות... יש לי. נו, אוקיי. אבל אתה לא יכול לעשות ספוילרים לעונה הבאה. לא, אל תדאגי, זה גם לא סצנה שממש הייתה מצחיקה, זה פשוט סצנה, אני חושב הראשונה שצילמנו שלושתנו, אני את ויונתן. הסצנה שאחרי שטומי נתקע במכונית של בן קלוגר, נו. אז אתם באים אליי ואומרים לי אנחנו צריכים עזרה. פרק 4. נו. אז אני זוכר שצילמנו את זה, ופשוט כאילו שיחקנו, ו... יונתן ואת לא הפסקתם לצחוק. ממני, ולא ניסיתי אפילו. אני נשבע לך. אני זוכרת, אני זוכרת, ואני והוא פשוט הסתכלנו אחד על השני ואמר לי שאסור לנו להסתכל, אז פשוט בשביל לעשות טייק טוב, שיחקתי את עצמי, מסתכלת עליו, אבל לא באמת הסתכלתי עליו. מרוב שזה היה מצחיק. כן. וואי, אני זוכרת. ואז הבנתי עם איזה חובבנים אני עובד. ומשם המשכנו לשלושה חודשים של צילום. אז תדע מה אני ממש זוכרת? שיש לנו סצנה, אני לא אספר בדיוק מה היא, מהעונה, כאילו מהחלק השני של העונה. מהחלק השני. היה יום, אוקיי? יום שאני ואתה לא הפסקנו לצחוק. מהבוקר עד הערב היה לנו הפסקה כזאת של ה-second unit. אתה זוכר שכאילו היה לנו הפוגה? ואז שחזרנו לשתי סצנות האחרונות שלנו לצלם, פשוט צחקנו. ברמה. אני חושב שהייתי עם הכובע? לא, עם הכובע האדום, לא? לא, נו, זה הסצנה, אבל היה לה כזה מזוודה בסצנה בחוץ, עם, איך, עם, עם החמוד המבוגר. אני לא רוצה לגלות. כן, אז כן, אז דיברנו אותו דבר. אתה זוכר? תקשיב, אני נשבע. כן. זה היה אחד הימים, באמת, רני הבמאי רצה לה... עכשיו גם, לא, עכשיו תהיי בשקט, כי אני אספר מה באמת קרה שם. כי הוא צחקנו וזה, צילמו את שנינו, היה כיף. ואז ברגע שהמצלמה עברה למאחורי קים, כאילו מצלמים לה מעל הכתף, ורואים אותי. בסדר, תסביר להם. אני אסביר לכם איך זה עובד. כשמצלמים סדרה, אז בעצם מצלמים אותנו ביחד, בפריים אחד, ואז יש פעמים שנגיד הסט מתחלק לשניים, אז מחלקים את המצלמות, ובאותו יום אנחנו, כשצילמנו את הסצנות, נשארנו עם מצלמה אחת. זאת אומרת, בשביל לצלם את הקלוזאפים שלנו, עשו פעם אחת מצלמים אותי, פעם אחת מצלמים אותו. ימשיך כבודו. קיצר, צילמו מאחורי הגב של קים, צילמו לה את הגב, ואותי, אותי ראו. אז קים פתאום החליטה שזה סבבה לה לצחוק, ושבכיף שלה. אז אני צריך לשחק, להיות רציני, ולהיות כאילו בסצנה, וזה מה שאני רואה את קים מולי ככה. כאלה. אז כאילו, אז אם רואים, לא יודע אם יהיה פספוסים או לא, אבל אם רואים אותי צוחק, אז תדעו שזה לא בגלל שאני לא מקצועי, זה בגלל שמישהו אחר על הסט לא מקצועי. היה פסוק פספוסים, עמית, איך אין? כן, היו מלא. וואי, היה פשוט כל כך הרבה פספוסים. נראה לי הפספוסים, נגיד, של נתי וקובי, זה אחד המצחיקים. ברור, אי אפשר לא לצחוק עם קובי ועם גלעד. אתה זוכר את הסצנה? יש, אוקיי, אתם זוכרים, תרשמו לנו אם אתם זוכרים, יש את הסצנה שאנחנו חוזרים להורים, ובדיוק הם כאילו עדיין מסתירים מאיתנו איזה שהם מרגלים, ואז הוא כאילו אומר שיש לו גזים והוא מפליץ ופתאום נכנס לשירותים. אתה זוכר איזה קשה לצלם את זה? קובי באמת עשה רעש של פלוצים בתוך השירותים, ואנחנו... הוא עשה את ה... אלה. וואו, לא הפסקנו לצחוק. וזה היה כבר לא נעים, כי רצינו שיהיה שוט טוב כאילו, שלנו כאילו לא מבינים מה קורה, ופשוט לא הצלחנו להחזיק. וואי, זה אמיתה, זה היה. ובוא נדבר על זה שכאילו, עוד מעט אני אעלה את יונתן גם ללייב. לא הבנתי איך זה שאנחנו שלושה אחים, ושניכם כאילו אוהבים אחד את השני יותר ממש. כאילו, יונתן נגיד אוהב אותך ב-100% יותר ממני. אתה נגיד 50%, אבל כאילו לא הבנתי שאתם אוהבים אחד את השני יותר. אני כאילו אוהבת לא, אני... את האחות הקטנה הגדולה. את מדברת בסדרה או ב-real life? גם וגם. בסדרה... תאשימי את מיכל קופר קרן, היוצרת. אוקיי,
אוקיי. וב-real life, real life, תאשים את יונתן. יונתן, לא הבנתי. זה מעליב. לא, אני אוהב את שניכם. נכון, יונתן יותר אוהב אותי. אבל אני אוהב את שניכם. אין בעיה, יונתן אוהב אותך יותר. אבל נאיה ועדן וטל ויהודה, כולם אוהבים אותי יותר. טוב, את יודעת שלא, אז בסדר, אז כאילו, את יכולה להמשיך להגיד את זה. לשקר לכל הצופים. עוד מעט אני אוריד אותך ואני אוסיף מישהו אחר, ואז תראה שכולם יגידו שהם אוהבים אותי יותר, אז תישאר בלייב. אין בעיה. יש איזה שאלות, משהו כזה, לענות? תני לי. הם בעיקר שואלים כאילו על הסוף עונה ומה קורה עם הכל, אז אם יש לך משהו מיוחד למסור להם, זה הזמן, כי עוד מעט אני מורידה אותך ואני מוסיפה את יונתן, כדי שהוא יודע שהוא אוהב אותי יותר, אז דבר אלינו. וואי, לא, תכווני אותי, באת לי משום מקום. אוקיי, תספר להם. לא יודעת. נוד, מה את עושה? לא יודעת, תספר להם משהו, תחדש להם משהו. מה אני אספר? אוקיי, אני אשאל לך שאלה. תלי שאלה, נו. אוקיי, איך היה לשחק את דניאל, ו... מה הדבר הכי דומה בין דניאל לעמית, ומה הכי שונה? אוקיי, קיבלתי. איך היה לשחק את דניאל? קודם כל, לא, אני אתחיל מה דומה ומה שונה. דומה הכל, שונה הכל. דומה הכל, שונה הכל? אני צוחקת. האמת שזה... לא, זה באמת ככה, אבל מה? נכון? דניאל לא דומה לי בנתונים, הוא לא כאילו... הוא לא אני, תסכימי איתי. שירו שאני לא משקר. כן, לא, נגיד לא. כאילו, אני רואה את הפרקים, ואני אומרת, עמית נראה בן 14. ופתאום אני כזה מדברת איתך, את דקה... כאילו, אני לא חרדתי, ואני לא כזה ביישן, ואני לא כזה. לא. אבל... אתה כן, נגיד, מתחכם כמו, ואתה כזה... נכון. חכמולוג כזה... נכון, אז זה שהבאתי את עצמי לתוך דניאל. כי אין, כל דמות, גם את תגידי על ניקי, ש... יש בה דברים שדומים לך. ברור. כאילו, אי אפשר לעשות דמות שאין בה שום דבר, שהיא ההפך הגמור וזה. כן, חייב... אז בנתונים היבשים, נגיד, דניאל שונה ממני, אבל באווירה שלו לפעמים, אז הוא מאוד מזכיר אותי. ובגלל זה היה נורא כיף לשחק אותו, שזה מתחבר לשאלה השנייה. שהוא שונה. הוא היה שונה, הוא היה כיף. והוא היה מצחיק, ואני אוהב לעשות מצחיק. נכון. ואני אוהב אותו. ואנחנו אוהבים אותך, עמית, תודה רבה שהיית איתנו, כפרה. תודה רבה שהצטרפת ללייב שלי. אתה לעלות בערך את כל הקאסט, ולייב נסגר אוטומטית אחרי שעה, אז אני מסע לחלק את זה. אז אני מפנה. אני מפנה, אני רק מוסר לכם, ביי ותהנו, והפסקה נעימה, ותנצלו את הטוב, ועוד מעט נחזור ב-20 פרקים חדשים, ויהיה כיף, ואת שער היחץ, קים תעשה כאן, מעליי. ביי, אוש. ביי, חברים. יאללה, יונתן, אתה הבא בתור. בוא נצרף אותי, יונתן. יונתן, יונתן גוטליב, יונתן גוטליב. גוטליב! יונתן גוטליב! אוקיי, בוא נעשה לייב עם יונתן גוטליב. יונתן גוטליב. אני אגיד לך... אני אגיד לך מה, קים. מה? עמית מלך, בסדר? זה מה שיש לי לומר, אוקיי? לא, יונתן, אני לא מבינה. למה אתה אוהב את עמית יותר ממני? אני לא... אוקיי, אני לא אוהב את עמית יותר. אני פשוט... הוא פשוט כאילו בטופ 3 בני אדם הכי טובים שפגשתי אי פעם. למה? ולמה אני לא שמה, אני מגילה? אני אגיד לך מה, יש לו איזה קסם. יש לבן אדם הזה, זה משהו... משהו... אני לא באה להתבאס אותך, אבל אתה לא יוצא מזה טוב, שתדע. שיבי, עמית הוא מיוחד, כאילו, מבינה? סתם לא, גם את מיוחדת. אני אוהב אותך באותה מידה. אבל כאילו, אני... אבל כאילו, איתך אני לא עושה ריפליי ב3 בלילה, כאילו. אני לא אראה ב3 בלילה, אני קצת זקנה. אז מסתבר שאני ועמית כן. טוב, בסדר, אני ארים לך בכל מקרה בלייב הזה, אבל אל תתרגל, כי אתה בינתיים מרים רק לעמית.
אגב, שנייה, רגע, על מה, איזה סצנה דיברתם מקודם שמתנו מצחוק חוץ מקודם? תקשיב, אתה זוכר, אתה כאילו קודם כל, אני אסביר לכם משהו על יונתן. יונתן, כל פעם שאנחנו מדברים איתו איכשהו על הצילומים, הוא לא זוכר כלום. אבל זה בסדר ואנחנו מבינים אותו, כי ביום שהתחלנו לצלם, אז בערך אחרי איזה שבוע, הוא התחיל את כל הפגישות שלו לבית ספר החדש. עכשיו, אני יודעת כמה מרגש זה לעבור לבית ספר חדש, שלא נדבר על לעבור לתיכון, והוא בדיוק עלה לכיתה ט', והוא התחיל כאילו להכיר מלא חברים חדשים, ומגמה חדשה, והוא לומד בתלמה ילין, שזה בית ספר רק כאילו לתותחים. אז אני ממש מבינה אותך, וזה בסדר שאתה לא זוכר כלום, אבל אני אזכיר לך. אתה זוכר את הימי צילום הראשונים, ראשונים, ראשונים, בבית פישר? כן, אני זוכר, היה הרבה זמן. כן, אני מקשיב, אני איתך. בקיצור, אז היה סצנה שאני ואתה נכנסים כזה ממש מהר לתוך הבית, ואנחנו כאילו רואים את סופי ויונתן, ואת סופי ודניאל מדברים. כאילו משחקים תוך כדי מחשב, ואז נכנס... אוקיי, נכון, נכון, כן, אני חושב, אני זוכר. זהו, אז צילמנו את הסצנה עם סופי, ואז איך שסיימנו את הסצנה עם סופי, צילמנו ישר את הסצנה הבאה, שאני ואתה יושבים, עמית באמצע, ואנחנו פשוט הסתכלנו אחד על השני, ולא הפסקנו לצחוק. וכאילו הרגשנו מה זה לא נעים שאנחנו צוחקים, כי זה היה היום צילום ראשון או שני, אתה זוכר? וזה היה זה שש בבוקר. אני חושב שכאילו, מה, המוח שלי הדחיק את זה? אני לא יודע מה הלך. מה אתה כן זוכר מהצילומים, אדון גוטליב? באמת, אני זוכר אותך רצה ליד המכונית, רצה המון. אתה זוכר איך נפלתי? וואי, אנשים לא יודעים את זה. לא זוכר נפלת, אין לי מושג. אני כאילו הייתי עם טל מושג. תגיד אותה אמיתי, אתה לא זוכר שכאילו בן קלוגר יוצא מהבית קפה, ואז אני רצתי ונפלתי על הברכיים? את זה אני זוכר, בטח, אבל אני פשוט, כן, את זה אני, בטח אני זוכר. זה לא הגיע לקאט הסופי, זה לא היה בסוף, שזה רק אני. כי בסוף זה הקטע, בסוף לקחו את זה. אני אגיד לכם מה, בסצנה שבעצם תומי נשאר במכונית של בן קלוגר, ואז אני כאילו נופלת, ובגלל זה אני לא מספיקה לרוץ אחריו, אז מה קרה? הייתי אמורה כאילו לא להספיק לרוץ אחריו, כי מישהו נגיד היה אמור להשיח לי את הדעת. מה קרה? שבאתי כאילו, הסתכלתי, ואז באתי להתחיל לרוץ, ובמקום לא היה מישהו שהשיח את הדעת שלי, אני פשוט נפלתי על הברכיים, ושפשפתי את כל הרגל, וירד לי דם. ויונתן נתקע עם חיוך כזה. לא, הוא חמוד שהוא עושה את הפרצוף הזה, אני לא. רגע, הוא נתקע. הלו? נגיד אותי, אתם רואים בסדר? יונתן? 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 שנייה, אני אוציא אותו. לא, אבל אני ראיתי את הפרק הזה, והראו שכאילו, הוא לא השיח לי את הדל. שנייה, בואו נוסיף את יונתן שוב, כי זה קצת נתקע. רגע, יונתן, יונתן. סליחה. אוקיי, הנה יונתן. אנחנו מחכים לו, הוא נתקע, כי הוא החליט להתחכם ולשים אפקט. אנחנו מחברים את יונתן גוטליב. אל תדאגו, גם את שון אני אסיף, שון, בינתיים תכתוב, תחיה, תגיד מה קורה, מה נשמע, איך אתה, איך החיים, למה אתה לא מדבר, למה אתה לא מתחבר. טוב, אני חושבת שזה קצת לא מחבר את יונתן, אז יונתן, אני מקווה שאתה רואה אותנו, אנחנו עוד מעט נחזור אליך, ובינתיים אני אסיף את יהודה, ואחר כך נוסיף אותך עוד פעם, כי זה קצת לא מוסיף אותך, אז רגע. יהודה! יהודה, יהודה, יא יהודה. יונתן, בינתיים תלך ותנסה לסדר את הקליטה שלך או תעבור לחדר אחר. סבבה? כי עוד מעט אני אסיים, כאילו אני אסיים יהודה ואז אני אוסיף אותך. כי זה לא נותן לי להוסיף אותך לתשומה. שלום. שלום, שלום, שלום. אתם מרגישים את המתח הזה בינינו עכשיו? לא, לא רק. לא רק את. איפה אתה? מה קורה? פה במרפסת. תראה לנו את המרפסת שלך, את הנוף של נתניה, היידה. מה העניינים? למה זה נראה כאילו קמת עכשיו? אני יושן, קם, יושן, קם. אני משחק עם זה.
למה, אתה לא בצבא? אתם יודעים שאני איך חייב. כן, אני לא בצבא, תראי. איך אתה לא מבין את כל הבנות תמונה שלך במדים? אני לא מבינה את זה. צריך לעשות את זה. תקשיב, אתה כאילו אליל הבנות בערך, נכון? אני? לא, אז אני. לא. כן. בסדר כזה. עוד לא, עוד לא שם, אבל עוד מעט. אוקיי, יש לי שאלה עליך, ותעני בפני. ראית את הפרקים או שאתה כזה לא? ראיתי את הפרקים, האמת שאת הפרק האחרון עוד לא ראיתי. גם אני לא, הצלחתי להפשר. רגע, למה אני שומעת את עצמי? אני על רמקול או משהו? לא. מה זה על רמקול? חברים, אם שומעים אותה לא טוב, תגידו. אני שומעים אותה לא טוב, תגידו. גם אני לא ראיתי את העונה, את הפרק האחרון של היום. הבטחתי לך שאני אראה. כן, אני אגיד לך מה, אין לי אות. אין לך אות? זה בדיוק העניין. למה אתה מוזר? זה לא בסדר. שנייה, יהודה, אני לא מוזר אותך, ואני אשאר אותך עוד פעם ששומע לי כפול, רגע. אוקיי. אני לא מבינה מה נסגר. כאילו, רק אם עמית היה טוב. רק אם עמית כל הלייב הזה הסתדר לי, ועכשיו זה לא. למה? זה לא יפה מה שעושים פה. דקה. מה, נפתח לייב חדש? דקה, בוא ננסה עוד פעם עם יהודה, ואם עכשיו ישמעו טוב, אז בסדר. כן, אבל עד עכשיו אין מה אני חושבת. עכשיו בסדר? מה? אני לא יודעת. שומעים את הלייב, ואני פותחת מחדש. ביי. ביי. רגע. אוקיי, אני עכשיו בלייב. עכשיו שומעים אותי טוב. עכשיו בוא נחכה שיהודה יתחבר. יהודה, יהודה, יהודה. כל מי שמתחבר, אתם יכולים בבקשה לרשום לי אם שומעים אותי טוב. פליז, פליז, פליז. הנה יהודה. לא, זה לא יהודה, נכון. רגע, פליז תגידו לי שכן. waiting for you, עכשיו ישמעו טוב, עכשיו ישמעו טוב, אמן אמן. שומעים טוב? אני שומע אותך טוב תמיד. רגע, הלו? יופי, שומעים טוב! אוקיי. אז איפה היינו? היינו בזה... ש... בדיוק דיברנו על זה שאתה חייב לעבור לאות. ועכשיו, בוא נספר... אני בתהליכים בגלל זה. בוא נספר לנו קצת על מאחורי הקלעים שלנו. אוקיי. תתחיל. מה הדבר שאתה עושה בפרק? מהצילומים שלנו, אבל רק מהפרקים שעד עכשיו שידרו. אה, מישהי משמע שאתה שם את היד על הרמקול. תוציא אותה. עכשיו? אני בלי, אני היד לא על הרמקול. אוקיי, והנה, אני מדברת מלא. עכשיו, עכשיו, את הדעת של זה, אז אל תחזיר אותה. עכשיו זה טוב. אוקיי. מה אני זוכר מאחורי הקלעים? כן. מה אני זוכר? אני זוכרת שבאחד הימי צילום הראשונים שלך, פשוט באת לסצנה בתחילת היום ולסצנה בסוף היום, וישנת כל היום. וואו, כן. כן, כן. הרגשתי כאילו אתה בטירונות בצבא, ואנחנו כבר כולנו עם פזה מטורף, וכזה רק באנו ועושים לך מתיחה. תקשיבו, הביאו ליהודה סצנה בבוקר, באיזה 6 בבוקר. זה פשוט... הביאו לי סצנה ראשונה בבוקר, וסצנה בערב, וכל היום אני ישנתי. כל היום. וואי, זה היה כיף. זה היה טוב. זה הזוי, אני פשוט, אני זוכרת שאני ועמית כל כך צחקנו, אמרנו, איזה מזל נחס, יום צילום ראשון, וזה מה שהוא עושה. וקמתי מוקדם, והייתי עייף. וואי, איזה עייף הייתי. גם אני חייבת לתת, לספר לכם על יהודה, ולתת לך ככה נקודת זכות. יהודה, בין היחידים שלמד את כל הטקסטים כמה ימים לפני, ניתח אותם, עבר עליהם, ורק אנחנו כאילו ילדים מגילים. למדנו כזה יום לפני, ניתחנו פה ושם. וזהו, אבל יהודה, זה היה ממש מטורף, זוכר? איך ניתחת ובאת עם החיים? מה זה, אני זוכר?
אני עוד זוכר את הטקסטים. מה זה אני זוכר? זוכר את הסצנות שלנו באגם שהיינו צריכים לרוץ? אוקיי, אז כאילו כל הסיפור הזה שניקי רצה הרבה יותר מהר משון. במציאות, יהודה שחקן כדורגל, ואני מה זה לא רצה יותר ממנו, יותר מהר ממנו. אבל אני חייב לציין שאת מהירה. כן, אני מהירה. אני מהירה באמת, אל תצטם בגלל שאנחנו בלייב. לא, אני אמרתי לך את זה גם בצילומים, אני זוכר. אתה יודע מה קרה לי? אני אפילו לא חושבת שסיפרתי לך. נו. הרי עשינו מלא טייקים לריצה הזאת, כי עד שהם עשו לנו את זה טוב וזה, זוכר? כן, כן. אתה יודע שמתפס לי האמסטרינג, כאילו השרירים מאחורה ברמות, לא הצלחתי ללכת יומיים אחר כך. אני יודע, אמרתי. באת יום אחרי זה לצילומים, אני זוכר, אמרתי שאת תפוסה. לא, האמסטרינג, ארבע ראשי, למה נתפס לי ארבע ראשי? כנראה שלא רצת הרבה זמן. אתה יודע שאני רצה, אבל אני רצה. יש לי הליכון ואני רצה בבית. אבל תמיד היית רצה, תמיד היית עושה ספורט, לא? לפי מה שאני זוכר. תמיד הייתי עושה ספורט, אבל אף פעם לא הייתי רצה. הייתי עושה הליכה מהירה, או נגיד אימוני אינטרוולים, או כזה, איך קראת לזה? קרוספיט, איך שלא קוראים לזה, אבל אף פעם לא רצתי ריצה. עשית הכל, בואי נגיד, חוץ מריצה. כן. יפה. אני ספורטיבי, תראה, אני אפילו עכשיו עם מגדי ספורט, ואני הולכת אחר כך לאימון. אני עשיתי אימון. מה, איזה אימון אתה עושה? תספר לנו, אולי תראה לנו את השרירים שלך, סתם. אני עשיתי, האמת, בבית. כאילו, אין לי אופציה אחרת, בואי נגיד ככה. וואלה, אם כבר מדברים על זה, איך אתה באמת מעביר את הזמן בבית? וואו, אני כל היום רואה סרטים, סדרות, מתאמן, אוכל, ישן. מה אתה הכי עושה לכל? מה אני עושה לכל? אני עכשיו בגלל שאני, אני אסביר לך מה עכשיו. עכשיו בגלל שאני מתאמן, אז אני גם, אני לא אוכל שטויות. אני אוכל כאילו, תראה, בריא כזה. נסה, כמה שאני יכול. מה זה מנסה? אני... נגיד, איפה אתה נופל? איפה אני נופל? בגלידות. בכל מיני שטויות כאלה. וואי, בוא נראה אותך, בוא נראה לי מתי. מה הטעם שאתה הכי אוהב? מה, בגלידות? כן. אני ואני לוגיות, מה? מה את אוהבת? מה זה הפרצוף הזה? מה את אוהבת? ואני לא גאות, באמת. אני יודע גם מה תגידי. נו? אני חושב שזה מה שתגידי. נו, נו, נו. אז בי, אני אוותר על זה. תן ניחוש, נו, אתה חייב. אני חושב. או קינדר בואנו. טוב, זה טוב, נו, או? זה טוב. אני מתלבט פה, יש לי בראש ריבת חלב, אבל אני מתלבט בעניין. לא, נכון? קינדר בואנו זה בטוח, כן. נכון, הנה נאיה, אתה רואה נאיה רושמת לי קים אוהבת גלידות עם בואנו, נכון, כי הדבר שאני הכי אוהבת בעולם זה נוטלה. זה בואנו. כל מה שקשור לנוטלה, לבואנו, נאיה די, שוקולדים לא עושים בחילה. כל מה שקשור לזה, זה טעים. נו, זה ידעתי, זה כבר ידעתי. מה, איך את מעבירה את הבידוד, את ההסגר? את האמת, שחזרתי, מה זה חזרתי? שהתחלתי ללמוד מקוון, כאילו עד עכשיו לא הבנתי איך בדיוק אני אלמד, אז אני עכשיו לומדת מקוון, בדיוק היום היה לי שיעור בספרות, מחר יש לי היסטוריה 3 שעות. חשוח. אתם יודעים שאתה צחק עליי, הוא כאילו מתנסה מעליי שהוא כבר סיים בית ספר, אז הוא דפק לי לפני איזה כמה ימים, כן, את באמת צריכה ללמוד קצת. לא, הגיע הזמן, מה? הרבה זמן לא למדתי. הגיע הזמן, אני תמיד למדתי. ספיק. אני עושה לעבוד עליי. לא, אני למדתי. ספיק. אז אני בעיקר, אני מתאמנת מלא, שתדע לך, אני עשיתי היום נגיד בבוקר על ההליכון שעה, ועכשיו אני הולכת לעשות אימון. מה זה הולכת לעשות אימון? בבית, לא? לא, חברה שלי שגרה פה בניין מולי, אז אנחנו הולכות אליה, ואנחנו כזה מספרות את הסלון, ואז אנחנו עושות אצלה אימון. מגניב. כן, תקשיב, אני, זו פעם ראשונה שאני ממש מעריכה את כל החברות שגרות קרוב אליי, וואו. כן, כן, האמת שכן. ובאמת... זה משהו מטורף. אז בעיקר באימונים, כן. אין משהו אחר לעשות, כאילו. אין, כי אני גם לא בן אדם שאוהב להכין, כאילו מה זה לא אוהב להכין אוכל? אמא שלי לא מסכימה לי, היא מתעצבנת שאני מברגנת את המטבח. אני לא יודע להכין אוכל, אם הייתי יודע הייתי מנסה, אני לא יודע, אני ניסיתי. תקשיב, יהודה, זה לא יכול להיות. אתה חתיך, עיניים כחולות, שחקן,
ספורטאי, אתה חייב לדעת לבשל, ואז תהיה כאילו הגבר המושלם. אני יודע לאכול, אני לא יודע לבשל. לא, לא, אין כזה דבר. גבר צריך לדעת לבשל. ואז הוא הגבר האולטימטיבי. אתה לא יכול ככה לעשות חצי. אני אספר לך מה שאני עשיתי לבשל לפני שבוע. נו. פסטה. פסטה, הדבר הכי פשוט שיש. טעמתי ביס. נו. לא רציתי לגעת באוכל יותר בחיים. בחיים. אומר לך, הטעם שטעמתי, הטעם שהיה לזה. וואו. וואו. טוב, אז אם כבר דיברנו על הגבר האולטימטיבי, שאלה שחזרה פה, אני חושבת, הכי הרבה בעולם בערך, זה אם יש לך חברה. ואם גם אין לך חברה, האם אתה פנוי רגשית? כן, האמת שקיבלתי מלא את השאלה הזאת. נו. אין לי חברה. אין לך חברה. אבל האם אתה פנוי רגשית? אם אני פנוי רגשי. אני חושב שכן, אני לא יודע, שזה יגיע, זה יגיע, אני לא... עוד כל מי שנמצא בטווח הגילאים של 18 בערך, יהודה פנוי, יהודה רווק. אני מכירה אותה כבר 7 שנים, אז אני יכולה גם לעזור לכם עם טיפים. יו, איזה מטורף שאנחנו מכירים 7 שנים. וואו, אנחנו מכירים הרבה זמן, אה? אז היה, אני כאילו זוכרת אותך ככה. איכשהו אני נראית אותו דבר, לא יודעת מה איתך, אם תסתכל. את נראית אותו דבר רק ב... מה זה אותו דבר? אבל את כן, את... את לא השתנית, את מבינה? אני לא השתנה, גדלתי, גדל לי הפרצוף, גדל לי האף. כן, גדל לך הפרצוף. גדל בגובה, גדל קצת ב... כן, בפרצוף, הכל. גדלתי, אתה יכול... אבל את אותו דבר. אני אגיד שגדלתי, אתה לא תגיד שגדלתי, אני אגיד שגדלתי. אבל את אותו דבר כזה. כן, אני נראיתי... אני השתניתי. אתה השתנית. היית נראה כמו... כמו... אתה כמו... כמו חילזון שהפך לפרפר, הבנת? כמו גולם, בום, יצא פרפר. אני לא יודע אם אני אקח את זה כמחמאה או לא. מחמאה, מחמאה. אוקיי. טוב, יש לי להוסיף גם את כל השחקנים. אז יש משהו שאתה רוצה למסור לכל מי שצופה בנו? שאני מודה לכם על התמיכה והאהבה, והגענו לחצי עונה, וזה היה מדהים, והיה פרקים באמת אש שהשאירו אותי במתח, ואני כבר יודע מה היה, שזה קשה, זה קשה להשאיר אותי במתח, ושנחזור מההפסקה הולך להיות פרקים כל כך מעניינים ומותחים, אתם בכלל לא יודעים מה מחכה לכם ומה מצפה לכם, ואני אתרגש ביחד איתכם, ואני מחכה לזה ביחד איתכם, ויהיה כיף ויהיה מדהים. וזהו. אוהבים אותך, יהודה. יאללה, להתראות. ביי, נשמה שלי, להתראות. ביי. טוב, בוא נראה מי משאר השחקנים איתי כאן בלייב, בוא נראה את מי אני מוסיפה, מי לא יעשה לי עוד בעיות. בוא נקווה, רגע, יו, לא עובד לי הטלפון. רגע. למה לא עובד לי? אוי, לא עובד. בוא ננסה לעשות ככה. תקשיבו, לא עובד לי עליי. למה אני לא מצליחה לעשות? אוי ואבוי, אני לא צריכה לעשות כאילו להוסיף. אני מרגישה שאני מאותגרת קצת, רק שתדעו חברים. רגע. טוב, שנייה. אתם יכולים להסביר לי למה אני לוחצת על זה, וזה כאילו לא, לא נותן לי להוסיף? מה יש? למה לא עובד לי? טוב, אני מצטערת, אני מצטערת לפתוח חדש עוד פעם. פתחתי חדש עוד פעם. אני מצטערת. אוקיי, עכשיו בוא נקווה שכאילו השחקנים יהיו איתי בלייב. תקשיבו, אני לא יודעת מה קרה לי, פשוט לא הצלחתי ללחוץ על כלום. איזה מוזר זה. נאיה, יונתן. הנה, בוא נוסיף את... רגע, בוא נוסיף את טל, כי אני יודעת ש... עליי מלא זמן. הנה, הוספנו את טל. אהלן! שלום!
מה קורה? מה נשמע? מה נשמע, קים? בסדר, בסדר, מה איתך? טוב, ברוכים הבאים לגג, המאולתר שלי. שתדע לך, גג בימים האלה זה דבר כל כך הכרחי וחשוב. אתה הולך לגג, זה הפינה השקטה שלך, כיף לך, שקט לך. לא, זה מדהים. האמת שזה מטורף, כי מעולם לא עליתי לגג הזה. אני אעשה לך פה סיור. זה הגג של הבניין, והוא די נטוש, אבל אנשים התחילו לסדר פה, שמו פה שולחנות וכיסאות, ואפילו בלילה יש פה כל מיני תאורות מגניבות, ורואים את כל תל אביב. יו, איזה נדיר. חלום, זה ממש חלום. מה שלומך בימים המוזרים האלה? בסדר, בסדר. באמת ימים מוזרים, ימים כאלה לא מובנים. אבל, לא יודעת, אני כזה משתדלת לחבק אותם, לזרום איתם, מה שיש, יש, הכל טוב. הולך עלייך, אגב, תראי, פה, נראה לך את הספוט, מפה צילמתי את השיר ילדי המרפסות. אז בואו ונשיר השמיים, וכל הצילות. זה בדיוק המקום הזה, ככה זה נראה. וואי, תקשיב, כולם רושמים לך בתגובות שני דברים. אחד, כן. כל אחד כאילו רושם את הדמות האהובה שלך, נגיד חלק רשמו דדי מהשמינייה, חלק רשמו מנעלמים, חלק רשמו... ומלא מלא רוצים שתעשה דובי חבובי. אז שתי דברים, תעשה דובי חבובי, שתיים, תספר לנו מה הדמות האהובה עליך. טוב, קודם אני אספר מה הדמות האהובה עליי, כי אם אנחנו כבר בלייב של הוט ויודי יאנג, אז אני יכול להגיד באמת שאת רוב התפקידים המדהימים שעשיתי היה בהוט, בכל הסדרות של הוט. האמת שאני מכיר, לפני שנגיד את ההסדרות האהובות עליי ואת התפקידים האהובים עליי, צריך להגיד שאת דיברת עכשיו עם יהודה, וגם אותך, אני מכיר עוד מהבנים והבנות, וזה אותי מדהים באופן אישי, הנה, אני אף פעם לא החמאתי לא לך ולא ליהודה, אבל קודם מגיע לך מחמאה אישית ממני, על זה שבאמת התפתחת בצורה מדהימה, ואת שחקנית מופלאה, גם בספיידרס וגם בהמון דברים שאני רואה אותך, וזה כיף גדול, כיף גדול כל מה שקורה איתך, ותמשיכי ככה, וזה מדהים, מדהים שנפגשנו, שהיית בת כמה? 15? איזה 15? 10. אותי בבנים והבנות פגשת בגיל 10. 10? 7 שנים, הייתי בעונה הראשונה. נכון, אני גרוע בגילאים, אז את רואה, לא, זה בסדר, זה שאתה נראה גם, אתה כאילו... לא, נכון, כי את בעצמך רק בת איזה 17-18. כן, נכון. תודה. לא, מבחינתי את כבר בקריירה של 50 שנה, את יודעת, אז אני... אבל זה נכון, היית בת 10, וואו. וגם יהודה, זה מדהים, אני פגשתי אותו בצילומים לספיידרס. נכון. ופתאום זכרתי אותו מהבנים והבנות, אז אני מודה שאתם באמת מצטיינים ומדהימים, ואיזה כיף לראות אתכם בספיידרס. איזה כיף לנו, תודה. עוד רגע אני אעשה דובי חבובי לכל מי שכותב, אני אעשה דובי חבובי מפתיח, הנה פה בגג, אני אעשה דובי חבובי לעיני כל השכנים. אבל לפני זה, אני חייב להגיד שהתפקיד הראשון, ואולי בין האהובים עליי ביותר, זה דדי בשמינייה. וואי, אני חייבת להגיד לך שגם עליי, דדי... כן? תקשיב, קודם כל, אני מעריצה מושבעת של השמינייה. השמינייה והאי, יש להם מה שנקרא, אני לא יכולה להגיד חסד נעורים, כי אני עוד ילדה, אבל כאילו אם יש סדרה שאף פעם לא אכפת לי לראות 20 פעם, זה האי והשמינייה. וזה בין הסדרות, כאילו זה סדרות כל כך טובות, ואתה עושה שם תפקיד מעולה, כאילו דדי זה תפקיד גאוני, והסצנה שלכם, כשאתה חוזר הביתה ואתם עושים שוקו, ונופל קורנפלקס, ואתם עושים... אז זהו, מישהו הציע לי, הרי יש לי גם טיק טוק, כמוך, אז יש לי גם טיק טוק, אז מישהו אמר לי, אתה חייב לשחזר את סצנת הקורנפלקס בטיק טוק. אתה חייב, אתה יודע שבגלל זה יש לי מנהג, עד היום שאני אוכלת קורנפלקס, אני שם שוקו, ואני עושה כזה ככה עם השוקו, וכשאני שמה את הקורנפלקס, אני מוציאה 2 החוצה בסוף. טוב, קים. אני באמת עושה את זה, זה לא... את חייבת להבין שאני לא זכרתי, אני רציתי לצלם טיק טוק עם הדבר הזה, אבל לא זכרתי בדיוק איך זה היה. כאילו זה עושים עם השוקו כמה פעמים, למעלה למטה. כן. ואז מורידים כמה, כאילו מורידים קצת, נכון? לא, קודם כל שמים קורנפלקס, אוקיי? ואז אתה מוציא... לא, זה כן. קורנפלקס, ואז אתה עושה כאילו, לוקח את השוקו, דופק לו סיבוב באוויר, ואז עושה 1, 2, 3, סוגר ונותן להם לאכול. מזל שאת פה. זה מדהים שאת זוכרת את זה יותר טוב ממני. תקשיב, אני ואחותי היינו קמות באיזה 4 בבוקר כדי להתקלח לפני הבית ספר ולשבת לראות 3 פרקים לפני שהולכים לבית ספר.
ואמרת אי, אז קודם כל האי היה לי שיער כזה, היה לי אימו כזה פה. כן, היה לך כזה כחול כזה גם, בלום. היה לי, והיה לי עיניים כחולות, שמו לי עדשות כחולות בעיניים. נכון. וזה היה די מפחיד. האמת שכבר אני הייתי, זה היה כיף נורא להיות הרשע. נכון, אני מסכימה איתך. יצא לך לשחק רעה באחת הסדרות, או שעוד לא? לא, הייתי, שיחקתי באלת, לא שיחקתי את הרשאית, רשאית, רשאית, הייתי חלק מהנוער, אבל כאילו מכל הבני נוער הייתי זאתי הפחות נחמדה, שהמטרה מקדשת את כל האמצעים. עשיתי דברים פחות נחמדים, מה שנקרא. לא, אבל זה לא רק רע, זה גם רע שהוא לא באמת כמעט מציאותי. כאילו גם איכשהו היה נראה, וגם כל הדברים שהוא עשה, זה בכלל הייתה סדרה בעיניי פורצת דרך. נכון, נכון, לא, לא. כמובן נעלמים. וכל כך הרבה שואלים אותי מתי נעלמים חוזרת לעוד עונה. עוד רגע, עוד רגע מצלמים עונה רביעית. אוו. כן, מדהים. מטורף, אני זוכרת שרק יצא נעלמים, איך אהבתי את זה? באמת, איזה כיף. אבל אני יכול להגיד באמת, כי אם אני אומר את זה לא בגלל שאנחנו עכשיו כאילו יצאנו איזה להפסקה בפרק 20, עם כל הכבוד לשמינייה ולאי ולנעלמים ויש הרבה מאוד סדרות, אני באמת לא זוכר טירוף כזה כמו ספיידרס, זה מטורף. לא יודע, אולי כי כולם בבית, אולי בגלל הקורונה, כולם בבית וכולם צפו בזה. מבוגרים, ילדים, חיילים, נוער, זה מכל הגילאים, אנשים אומרים לי שזה מטורף. ואני מקבל כל כך הרבה תגובות על הדמות הזאת של בן קלוגר, שעכשיו חזר לרעים, ואני לא, אסור לנו לספר איך זה ממשיך. אבל זה הולך להיות מעניין. לא, לא, אבל אתה באמת צודק, אני קיבלתי כל כך הרבה תגובות על ספיידרס עכשיו, אני אגיד לך מה, בדרך כלל מקבלים כזאת כמות של תגובות אחרי 40 פרקים, אחרי עונה... נכון. וכאילו ב-20 פרקים, מה זה, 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 מה, 4 שבועות? זה כאילו מטורף. נכון, אנשים, הצופים חייבים להבין שלרוב סדרה מתפוצצת כאילו, אחרי באמת 40-50 פרקים, כולם מדברים על זה וזה פתאום מגיע לכולם, אבל פה אני חושב שמהפרק השישי כבר לא הפסיקו לדבר על ספיידרס, ואנשים אמרו איזה מתח ואיזה טירוף. צריך גם להזכיר את מיכל קופר קרן, את היית מדהימה, ואת רני שר, הבמאי הגאון, וכל הצוות שהיה שם, שעשו איזה עבודה. איזה כיף היה לצלם, איזה צוות טוב. וכולם שואלים אותי, מה עם עונה שנייה? חייבים! מהר! צול, אנחנו בלייב בעמוד של הוט, אז כל הנציגי הוט שצופים בנו כרגע, בדיוק. זה הזמן שלכם. וכל הצופים עכשיו וכל הגולשים בלייב, חייבים עונה שנייה. תצאו בקמפיין ענק, חייבים עונה שנייה. וואי, נכון, בוא נעשה את זה, אנחנו נוביל את זה. היום אחרי הלייב, אני אסמס לך, נעשה את זה משהו. בדיוק, זה המחל. עכשיו דובי חבובי. כן, הגיע הזמן לדובי. כן. דובי חבובי. בוא נשכנים. אני דובי חבובי, שמנמן, נמנמן, אבל גם מצחיק שחבל על הזמנמן. דבש, דבש, אני אוהב רק דבש, לא שוקולד, לא וניל, לא חלב ולא קש, דבש, דבש, רק היום, דבש, גם בשמש, גם בחום, כי אין דבר יותר מצחיק מללקלק דבש דביק. איך אתה זוכר את זה? שכנים פה יצאו מהמרפסות באמת. לא נעים. אבל רגע, בחיית, אבל תגיד את האמת, אתה התאמנת על זה לפני הלייב או שאתה פשוט... לא, לא, האמת ששנייה לפני שעשיתי את זה, גם לא זכרתי את זה. תראה, יש דברים כאלה שאתה אומר, אתה לא זוכר, אתה לא זוכר, ואז אתה מתחיל לעשות, אני דובי חבובי, ואז פתאום כל הטקסט חוזר אליך. זה עולה לך, כן, לבד, לגמרי. למרות שאת יודעת איך זה לצלם את הסדרות האלה, זה כל כך הרבה טקסטים, ולך בכלל היה כל כך הרבה לך וליונתן, וואו, כל כך הרבה טקסטים וטירוף, ו... ופתאום זה נמחק. ובגלל זה צריכים לכתוב לנו טקסטים נוספים לעוד עונה. אני ממש מבינה אותך שזה נמחק, אבל אתה מכיר את זה שפתאום אם כזה יריצו לך את הטקסטים, זה יעלה לך מה זה מהר. נכון, בגלל זה אני אומר, פתאום התחלתי לעשות דובי חבובי וראיתי שאני זוכר את הדבר הזה. את זוכרת את הסטרה שצילמנו שם? שהיו שם מלא ילדים בבניין שלא הבינו למה אני... כן, ומלא ילדים בדיוק יצאו מבית ספר, זה היה באיזה 5 בצהריים, והם הסתכלו עלינו מהצד, וגם לא רצינו שיעור אף אחד בפריים, ואף אחד לא הבינו למה אתה כזה עושה דברים מוזרים. כן, בכלל בפארק שצילמנו, אני לא יודע אם אנשים יודעים, אבל צילמנו את הסצנות בפארק הלאומי ברמת גן, אז כל מי שגר ברמת גן, כבוד. ואנשים לא הבינו, כאילו הם ראו אותי, והם קצת הכירו אותי, הם לא הבינו...
למה אני עומד שם עם התחפושת הזאת ומוכר את עצמי בתור דובי שעושה מהולדת. כן, כן. כן, חשבו שהקריירה שלי התרסקה, זהו. זהו, כי ברור מצאת את עצמך, אין צרות. מתי יום הולדת שלך, קים? היום הולדת שלי ב-27 בספטמבר, ואני הולכת לעשות הזמנה לדובי חבובי. אז תדעי שדובי חבובי יבוא ליום הולדת שלך, אני בא כדובי חבובי, ואני עושה לך ביום הולדת, אני עושה לך יום הולדת, בחינם, עליי. אין בעיה, אני אתאג אותך באינסטגרם, מה שאתה רוצה, רק תבוא. באמת, אז 27 בספטמבר? אה, את כבר לא המזל בתולה, כי אני מזל, אני באוגוסט, אני 30 באוגוסט. אה, אז אני ב... את יודע שעמית ב-30 בספטמבר, אנחנו מוזניים. טוב, את ועמית, תמיד הייתם בעתיים. סתם. טל, קודם כל תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך, ואל תשכחי שאת עדיין חייבת לשלוח לי כובע. אני אשלח לך, אני אשלח לך, אני מבטיחה. בדיוק. אני מת עלייך, וכל מי ששואל, הפרקה של ספיידר זה קצר, אל תדאגו. אתם לא תספיקו להתגעגע וכבר נחזור עם פרקים חדשים. אמן. אמן, אוהב אותך, ובשורות טובות, ותמשיכו ליהנות עם ספיידר. אוהבים אותך, טל. ביי, אהובה. ביי, להתראות. אוקיי, עכשיו אני מקווה שזה לא עושה לי בעיות, ושאני אוכל להוסיף את נאיה. נאיה, את פה? נאיה, שמי כל קוקוריקו תרנגול. נאיה, איפה נאיה? נאיה נעלמה. נאיה לא פה, אז אם מישהו יועיל בטבעו לרשום לו, לרשום לנאיה להצטרף. אה, אבל עדן פה, בוא נוסיף את עדן, קל. עדן פה, היא רשמה לי שהיא לא הצליחה להתחבר. אוקיי, אני מוסיפה את עדן, חברים. אתם יודעים איזה חמודה היא? אני ביקשתי ממנה לשלוח לי ספרים והיא שכחה, וכאילו פתאום היום נזכרה ושכחה לי. אוי, מה? איך זה קרה? אני לא יודעת, אני מבינה פשוט. סילקנו אותו, איך זה קרה? אוקיי, טוב. ראיתי את ההודעה שרשמתי שאת לא מתחברת, אז אמרתי טוב, אני אוסיף את נאיה בינתיים, ואז פתאום אני מסכת, עדן! איי, טוב, בסדר. מה קורה לי ששמה? וואו, בסדר, בסדר. נסים לי נשאר אופטימיים, את יודעת. מה את משחקת אותה כאילו זה כל כך קשה? את כל היום קוראת ספרים, כל היום אני רואה את דור מכין לך אוכל. באמת? וכל היום עושה אוכל ודברים טעימים. אני, כן, אני מבלה בנעימים בבית, אין לי שום תלונות. פשוט את יודעת, החופש שלנו, לקחו לנו את החופש, זה קצת עצוב, אבל בסדר, אנחנו נצמח מזה. ונצא מזה הכי גדולים שיש, ולבינתיים נעשיר את עצמנו בספרים, נחדש סדרות בספרים. שאפרופו, עדן שלחה לי היום ממש מגוון של המלצות לספרים מאוד מאוד יפים וטובים. נכון. רגע, נאיה פה, נאיה אל תצאי, אנחנו עכשיו עם עדן, וכשסיים עם עדן אנחנו יהיה איתך, אז לא לברוח. נאיה, תפסתי לך למקום, אני ממש מצטערת. בקיצור, את עכשיו גרה לבד, נכון? עם בעלך. אני גרה עם בעלי, כן, כבר 3 שנים. עברנו דירה לפני איזה חצי שנה. אז זה בדיוק מה שאני באה לספר, שאנשים לא יודעים, אבל בזמן שאנחנו צילמנו את ספיידר, בין סצנה לסצנה, את היית בטרפת על העוזרת שהבריזה לך, על הפריטים שלא הגיעו הביתה. אני לא מבינה שאת זוכרת את זה, אחותי. תקשיבי, נשמה, את היית בלחץ אטומי. אני לא אשכח, את כאילו מסיימת סצנה, עושים לך שר מפור, אבל למה היא לא שם? אבל אני חייבת להגיד לאמא שלי, טוב, אני אלך לסדר את זה, טוב, אני חייבת ללכת לנקות את הבית. יואו, כן, כן, זה היה סופר אינטנסיבי וקשה. קודם כל, לקח לי המון המון זמן למצוא דירה, כאילו, בבעיה. רגע, איפה אתם גרים? בתל אביב? כן, אני גרה פה ממש על נמל הירקון, וככה גרנו בדירה מהממת, והיינו צריכים לעבור... בגלל שזה היה דירת רווקים כזה, ורצינו, את יודעת, שיהיה בית כמו שצריך. וחיפשנו, אז גם כל התקופה הזאת של החיפושים הוציאה ממני יסורים, ועד שמצאנו, לא מצאתי מנקה שתבוא לעזור לי, ושיפצנו את הבית, אז הייתי חייבת מישהי שתעזור לי. ובסוף יצא שאחרי הצילומים, אני, אדם, בעלי, ועוד חברה פשוט... משעה 7 בערב עד שעה 3 לפנות בוקר, קראנו את התחת וניקינו את הבית, שפשפנו פה את הריצופים, הכל כאילו, וואו, זה היה סופר קשה, אבל זה מספק להיות אחרי, אז סבבה, היה בסדר. וואי, מעניין אותי לדעת איך זה לגור לבד, כי בואי, אני בת 17, אני כאילו הכי גרה עם ההורים, ואני לא רואה את עצמי עוזבת בכמה שנים. אני בגיל שלך יצאתי מהבית. אה,
וואלה? כן, כן. אני כזה תמיד רציתי להיות סופר עצמאי. מאיפה את במקום? מאשדוד. אוקיי. כן. ומגיל צעיר כאילו חייתי את תל אביב, ומאוד מאוד התאהבתי בעיר הזאת, אז מאוד מאוד גירד לי לעבור לתל אביב מאוד מאוד מהר. אז ככה עשיתי את הלימודים, ואני כאילו נולדתי בסוף שנה, אז כשכולם סיימו את הבית ספר בגיל 18, אני הייתי בתחילת 17. אז בגיל 17 עברתי לתל אביב וחייתי חיים עצמאיים עד עכשיו, וזה מהמם ומקסים. יש לי רגעים שאני סופר מתגעגעת לאימא ולבית ולישיבות אחרי ביום שישי עם המשפחה שלי, ולעשות קרבות עם אחים שלי של מכות ושל טאקי, ולתת להם לאכול כל מיני דברים הזויים. אבל כן, בסדר. תהני מהזמן שלך בבית. כן, אני בינתיים נהנית שאימא מכינה לי אוכל, ואימא מסדרת לי את החדר. ותקשיבי, כולם פה בשוק שיש לך בעל ושאת נשואה. אוקיי, אז בואו אני אסביר לכם משהו. רוב הפעמים בסדרות נוער מלהקים אנשים שהם הרבה יותר גדולים מהגיל שהם משחקים. במקרה בסדרה הזאת לקחו אותי, את עמית ואת את יונתן, שאנחנו כביכול קרובים לגיל, אבל גם אני בת 17 ומשחקת 15. יונתן בן עוד מעט 15 והוא משחק כאילו 11-12. עדן יצא שהיא באמת הכי גדולה ומשחקת הכי קטנה, אבל בדרך כלל זה מה כן, שעושים. כאילו. כן, לי נגיד זה היה ממש מוזר על הסט, כי כאילו כולם היו נורא נורא ילדים, ורק אני כאילו, קודם כל לכל הצופים שלנו, אני בת 24, סקנת השבט. וכן, אז גם לי זה היה נורא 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 מוזר, הרגשתי שכולם הילדים שלי. אבל כן, זה היה מקסים, זה היה מקסים. קצת קיניתי בכם, כאילו אמרתי, מה, איך התבגרת כל כך מהר? איך את כבר, איך את בגיל הזה? את לפני שנייה היית בת 17, לפני שנייה יצאת מהבית, כאילו, איפה, איפה הלך? אבל כן, הזמן לא מחכה לנו, הוא רץ. ממש. תגידי, מה הדבר שאת הכי כאילו זוכרת מהצילומים, חוץ מזה שעבר דירה? מה הדבר שאני הכי זוכרת מהצילומים? וואו, יש לי איזה פרק אחד שאני לא יכולה לדבר עליו כל כך, כי הוא יגיע בהמשך. הוא next to come. כן, אבל היה לי ממש ממש כיף לשחק אותו, כי אתגרתי גם את עדן. כאילו סופי ועדן הם יש להם קווים מאוד מאוד דומים וקווים מאוד מאוד שונים. אבל הקווים שמחברים ביניהם זה שסופי היא נורא נורא סקרנית, והיא נורא נורא אוהבת לאתגר את עצמה, והיא לא אוהבת שאומרים לה לא, והיא פייטרית, היא פייטרית בנשמה שלה, ואני מרגישה שגם אני, באתי להגיד שגם עדן ככה, אבל שגם אני. אז שכחתי אפילו מה הייתה השאלה. מה הכי זכור לי? כן. מה הכי זכור לי? טוב, אז זאת הסצנה, אני לא יכולה לדבר על הסצנה הזאת. טוב, לא משנה, לא משנה. לא נדבר על זה. אני רק זוכרת, כאילו, כל מה שקשור לסופי, כאילו, אני רואה כאילו את הפרקים, ואני אומרת, אני אומרת, אלוהים ישמור, איך לא הלבישו אותי בבגדים של סופי? כאילו, סופי זה הכי ניקי בבגדים, את לא חושבת? תקשיבי, שכולם מקנים בסופי, באיך שהיא התלבשה, כן? בלבוש שלה. היא לבושה הכי יפה בעולם, סופי. גם כאילו לין אמרה את זה, וגם נאיה אמרה את זה, למרות שנאיה מלבישים אותה כפרה. כן, כפרה. ונאיה, אין לך הוא לדבר. קוטור. אבל כן, אז אני אפה על הסטיילינג של סופי. אני חייבת באמת כאילו להכניס. ניסו להוציא אותה הכי כאילו את יודעת, היא לא מבינה באופנה, זה לא מעניין עושה בכלל. נכון. וזה מצחיק שכאילו באמת הסטיילינג שלה הוא הכי מקסים. כן, כאילו הכי לא מתאמץ, אבל יצא הכי סטייל. נכון, ממש ככה. טוב, אז עוד דקה, כאילו זה כבר עושה לי ביפים כאלה, שעוד מעט אני צריכה לסגור את הלייב, ואני צריכה גם להוסיף את נאיה. אז עדן החיים שלנו, תודה רבה שהיית איתנו, ואני שרופה עלייך, ולכי תשמרי על הבית נקי ומסודר. אמן, כן. כל היום אני מנקה, כאילו יש לי פה 20 ילדים, בסדר, מה זה פחות. טוב, אני שולחת לכל הצופים המון המון אהבה, ואנחנו נתראה זהו, נעצר לי איכשהו, אז אוהבת את כולכם ונשיקות.
נשיקות יפה שלי, להתראות. יאללה, נאיה פדרמן, עכשיו אם את לא נמצאת בלייב, מה אני אעשה לך? תיזהרי לחיים שלך. אין, אני כאילו עוד פעם היא לא בלייב. איפה היא? איפה הילדה הזאת? היא כאילו רוצה לעשות לי דווקא. ועוד רשמתי לה. נאיה, שמי קול, למה זה לא נותן לי? הנה, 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 אני מוסיפה את נאיה, אני מוסיפה את נאיה. אם היא לא נכנסת. תודה! תודה! אני חושבת שאת אצלי. תראי, את קצת מקוטעת לי. את מקוטעת. אני מקוטעת לך? היי, את מקוטעת. את כאילו... יואו, עכשיו גם אני מקוטעת? רגע, שנייה, עכשיו אני טובה? עכשיו בערך, את טיפה מקוטעת. טוב, נאיה, אל תזיזי את הטלפון, זה אחד. אוקיי. אוקיי, תודה. אני לא זז! אני לא זז, אני לא עושה כלום. טוב, אני חייבת לספר לכם משהו על נאיה, שהיא קודם כל, היא הגור הכי חמוד בעולם, אוקיי? אני מכירה אותה, אני חושבת, מאז שאנחנו כאילו בנות כמה? בנות 14? כן, פיציות. ואני חייבת לספר לכם שלי ולנאיה הייתה כברת דרך מאוד ארוכה במערכת יחסים שלנו. נכון. מאוד מאוד ארוכה. והדבר היחידי שאני זוכרת ממך, ואני רוצה שהקהל פה יכריע, זה שיואב, מי שלא יודע, יואב היה בן זוג הקודם שלי, לפני אלמוג, ויואב כל הזמן היה אומר לי שאני ונאיה מזכירות. הבדל. לא דומות, מזכירות. עכשיו, נאיה החליטה לצבוע את השיער עם השנים ולעשות אותה קצת יותר בהירה, אבל לפני זה היה בשיער שלי. אז אנחנו דומות? יאללה, תכריעו. חוץ מזה של, כאילו, לנאיה יש את האף הכי יפה בעולם בערך, וכאילו, מסכנה כמה דיברתי לה על האף, אבל בסדר. לא, האמת שבהתחלה, שעשיתי, אני חושבת, את בית הכלבים, היו קוראים לי קים ברחוב, היו בטוחים שאני את. באמת? כן, אבל הייתי גם מצטיימת להם, אני כזה, כן, אני קים אזולאי. ואת מנה, בכיף, העיקר שהיא מורשה, הוא אכפת לי. וואי, זה קורה. יואו, קימו שנשרפה עלייך. את יודעת פעם אחת מה היה לי הכי מצחיק? אני לא יודעת למה. חושבים לי מלא שאני דומה לך, וכאילו, אלוהים יודע באיזה עולם, חושבים לי שאני דומה לנועה, ופעם אחת הייתי בשדה תעופה בקפריסין, ואיזה מישהו... הוא קשורת לא, עם מישהו עם מבטא רוסי כזה, ממש כבד פשוט, היה לו מבטא, אין לי בעיה עם המבטא, אבל הוא היה ממש כבד, הוא כאילו עמד לידי ועושה, זאת נועה קירל, נועה קירל, נועה קירל. זה כל הזמן קורה לי, כל הזמן מתבלבלים אנשים אחרים. וואי, זה כזה מצחיק. רגע, נאיה, עכשיו בספיידר. את נבחנת ישר לאלה? לא, אני קודם כל נבחנתי לתפקיד שלך, של ניקי. אוקיי. ואז נבחנתי לתפקיד אלה. בעצם לא התקבלתי לתפקיד ניקי, אני חושבת כי באופי שלי זה האנרגטיות של הפקצה והקול הגבוה של הפלצנית. של אלה. כן. תראה שגם אני עשיתי אודישן גם לאלה. די. תקשיבי, אני באמת, אני רואה את הסדרה ואני אומרת, באיזה עולם רצו שאני אעשה את אלה? זה כל כך יושב עלייך טוב, כאילו אני תמיד אמרתי לעמית, צילמנו עוד משהו אחר כך, צילמנו איזה סיטקום, וכאילו כן. לקחתי מכך הרבה, כי אני זוכרת שהיו לי סצנות איתך, עכשיו אני ושון בוכים, ואת... יואו, את זוכרת את הסצנה הזאת? כן, אבל זה גם מהפרטים הבאים... אל תספרי זה. נכון, אני לא מדברת על זה, אני יודעת, זה מהפרטים הבאים, אבל בעתיד נדבר על זה, אבל הסצנה הזאת... אני, קודם כל, זה היה גם סצנה הראשונה שאי פעם צילמנו ביחד, וגם באנו, כאילו, אנחנו חברות מהעבר, ואז גם היינו צריכות לעמוד אחת מול השנייה ולשחק. ובאתי ועשיתי, כאילו, את הקומדיה שאני יודעת לעשות, ואני לא הצלחתי... תקשיבו, אני אומרת לכם, סצנה רגשית. אני אמורה לקחת שם דברים, מה זה כבד? וכאילו, עם דמעות בעיניים, איזה בנאיה עומדת מולי, ועושה לי ככה. לא, זאת הייתה סצנה ענקית, ממש. אחת הסצנות הטובות שלך, אני נשבעת.
בכלל, כאילו הבאת לאלה משהו מזה אחר, כשאני קראתי אותה בהתחלה ואת התסריט, כאילו דמיינתי כזאת בלוגרית אופנה רגילה, כמו שעכשיו רואים בכל הסדרות, ופשוט הפכת אותה לקורת מצחוק, באמת, לא בשביל להרים לך סתם, את רואה, אני לא מרימה סתם לאנשים פה. נכון, את באמת לא מרימה סתם. אבל, אבל לא, באמת לקחתי את זה למקום קצת אחר. את שינה, זה סדרה על מרגלים וקצת מתח ואקשן. ורציתי שאיזה, יש גם קומדיה, כן? אבל טאץ' קומי כאילו בדמות שהיא אנושית יותר והיא לא באקשן, אז לקחתי את זה יותר לקומדיה. ואני שמחה שאהבת כימוש. והתרגשתי שאמרת שלקחת ממני דברים גם לפרויקט אחר. כן, תקשיבי, למה, כאילו הפרצופים שלך, רק על זה חשבתי כשעבדתי על דמות אחרת. אמרתי, טוב, איזה פרצופים יהיה לדמות הזאת? כמו שלאלה יש. לא, אני אספר לכם, אני אספר לכם את הסוד בקומדיה. אני אספר לכם. אצלי, אני מגיל קטן עושה, הרי עשיתי גם את בית הכלבים, עשיתי כל מיני סדרות קומיות. אל תפחדו להיות מכוערים. תהיו מכוערים, תקערו את עצמכם, תעשו פרצופים דוחים, וזה הכי מצחיק בעולם. נכון, ככה אני. אבל את גם ממש מצחיקה במציאות, אנשים לא יודעים את זה. את כאילו אבל לא מנסה להצחיק, את לא מאלה שיושבים עכשיו ומספרים בדיחות, את פשוט מצחיקה. את מבינה? יואו, קים, בא לי לשב איתך כל היום, ושפשוט תרימי לי. בכיף. תרימי לי בדיחות האישית שלי. החברה שלי ממש טובה, זה מה שהיא עושה לי כל היום. היא כל היום מרימה לי, אז אני כל היום מרימה לאחרים. זה מה זה כיף. אני מתה עלייך. אז מה את עושה בקורונה עכשיו? אז מה אני עושה? האמת שהתחלתי קצת להתאמן, כי שמתי לב שאני קצת מגזימה עם האוכל, דיברנו על האוכל, על כל הבישולים האלה. אנשים לא יודעים שאת שפית, נשמה. האמת שכן, האמת שאני התחלתי לבשל, לבשל טעים, אבל יותר מדי. יותר מדי, בואי, צריך להירגע טיפה. גם יש עכשיו כתבות, ראית כתבות בחדשות על האנשים שהשמינו, שכולם משמינים עכשיו, 50% מהאוכלוסייה עלו במשקל? אז התחלתי לעשות ספורט, להירגע טיפה, כאילו בואי, אוכלים, אוכלים, הכל טוב יותר. האמת שאתמול, את יודעת, אני גרה ליד הים, אז אתמול יצאתי לריצה, ונשלח לך... רגע, מקודם דיברתי גם עם יהודה על ריצה. את רצה, רצה או את רצה 10 דקות ואז הולכת? לא, כזה רצה הולכת, רצה הולכת. כזה עם הדופק, את יודעת. כן. אני אשלח לך בוואטסאפ, אם את באמת רוצה להתאמן, יש לי סרטונים מטורפים של איזה חצי שעה, שאת מזיעה מטונפת, וזה ממש כיף. יואו, איך אני אוהבת? אז אני אגיד לך מה, אני, יש לי כל מיני אנשים באינסטגרם שאני עושה אימונים שלהם, אבל די, אני חייבת לגוון כבר, אני כאילו כל הזמן עושה, אני לפחות פעמיים בשבוע עושה כזה בלייב עם המאמן שלי, אבל אני חייבת באמת לגוון. היי, אבוש. הוא פה מאחורה. בקיצור, מה עוד? איפה רבי? איפה רבי? רבי צועקת מאחורה, אני לא יודעת. אבא, היא רבה איתך? היא רבה עם אח שלי, אז היא קצת צעקה בחוץ. אין, כולם עכשיו רבים וצועקים. כן, לא, זה בסדר. זה דוד מאחורה? אוי, בסליחה? הוא משגע אותי מתחילת הלייב, אז יצאתי החוצה. מתחילת הלייב הוא יושב, ועושה שטויות, ועושה לי פרצופים, ורוקד. אני לא חייבת. בוא להגיד שלום, לא הבנתי. דוד, אתה רוצה להגיד שלום? למה? הוא לא אוהב. הוא לא אוהב. טוב, בסדר. אנחנו מכבדים אותך, דוד, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מסרים לך המון נשיקות. הוא מוסר בחזרה. רגע, לי יש כמה שאלות אלייך. דברי אליי, אני בינתיים, אני שמחה ששואלים אותי, כי אני רק שאלתי אחרים. כן, אני רואה. אז איך את מעבירה את הבידוד? מה את עושה? האמת שאני באמת, כאילו, מתאמנת מלא, כי פשוט משעמם לי, באמת, משעמם לי, אז אני עושה אימון. אני לומדת, הרי אני ב-י"ב, ונשאר לי כזה, את לא מבינה, נשאר לי קטנה. רגע, נשאר לך היסטוריה? לא, אבל אני עושה היסטוריה מורחב. סיימתי היסטוריה, אבל נשאר לי מורחב. למה את עושה? כי אני משלימה עכשיו בזמן הצבא, בגלל כל הקורונה וזה, אז העניינים נרגעו, אז אני משלימה היסטוריה. רגע, וחוץ מזה סיימת הכל, כי יש לי בנוסף תנ"ך, אזרחות וספרות, אז את מוזמנת. כן, כן, אני רק משלימה מה שלא הספקתי בגלל צילומים, וזה היסטוריה. עם מי את לומדת? עם זגורי?
אני לא יודעת, אני... אמרו לי להתחבר כזה בפייסטיימים או דברים כאלה, אין לי מושג, רק שלחו לי את החומר. טוב, קים, זה לא שיחה עכשיו, יש לנו שבע מאות ומשהו צופים, בואי נדבר על זה אחרי זה. רגע, אני אסביר להם למה אנחנו מדברות ככה. אנחנו מדברות ככה, כי אני ונאיה לומדות באותו בית ספר, זה בית ספר שקוראים לו רועי קריב, וזה בית ספר פרטי. אני למדתי. נאי, סיימתי עם לימודים. נכון, היא סיימה, נאיה סיימה, היא סיימה את הלימודים והכל. רגע, שאלו מי זה דוד, דוד זה הבן זוג של נאיה. הוא לא מפסיק לעשות לי פרצופים! נאיה, לא הבנתי, מישהו כתב פה שדוד היה חרדי? הוא היה חרדי? מי כתב את זה? לא יודעת, כתבו שדוד היה חרדי. דוד היה דתי. זה פרט קצת... לא יודעת. הוא היה דתי? דוד בא מבית מסורתי ודתי, והוא למד בבית ספר דתי. אז אולי בגלל זה אמרו את זה. אוקיי, הבנתי. אבל חשוב להסביר שיש הבדל בין חרדי לדתי מסורתי. חרדי זה הרבה יותר מחמיר. נכון. אז לא, הוא לא היה חרדי, הוא היה דתי מסורתי, ועכשיו הוא מסורתי. ועכשיו כאילו בטח הוא כזה, אתה תכניס בך מלא אמונה, נכון? תמיד היה לי. באמת, תמיד היה לי. יש לי את המסורת שלי ואת הדברים שאני מאמינה בהם, אבל מבחינת אמונה באלוהים תמיד היה לי. חמודה גורה. קים, איזה גלידה אני הכי אוהבת? את לא יודעת. דיברנו על זה לפני כמה ימים בפרטי. נכון, את אוהבת טעם מגעיל כזה. כן, מאצ'ה. כן, מאצ'ה, ששאלתי אותך אם זה מרזה, מה הקטע של זה שזה מרזה. בואי נעשה כזה שאלון, בואי נעשה שאלון, אחת על השנייה, וצריך לענות. את שומעת אותי? יאללה. אוקיי. כן. מי מתחילה? נו, את. אוקיי. ים או בריכה? ים. ים, ברור. תורך. את אוהבת ים. אני עונה עלייך. אין לי כוח עלייך. אוקיי, הנה, איזה שיר קים הכי אוהבת. אוקיי, קים, שהיא תהיה גדולה, היא רוצה להתחתן עם השיר שם בראשית עולם. עולם. עמדה חברה ועמד. וגבול חסר. נכון, יוי. איזה, כן. ואת פעם ממש ממש אהבת את השיר. When you smile over your shoulder, and then a stone cold shoulder. את לא מבינה, תקשיבי. אוקיי, פה זה רואים שאני ונאיה מכירות הרבה זמן. כל פעם, נאיה, שאני שומעת את השיר הזה, קודם כל, עולה לי כאילו זיכרון שלי בבריכה אצלך בבית. קודם כל, זה הדבר הראשון שעולה לי, זה, ועולה לי שאת זוכרת שממש ממש בהתחלה באנו אלייך כולנו, וכזה אבא שלך הביא לנו מלא מלא המבורגרים, ואז היה משתייה. תמיד אוכלים אצלנו הרבה, תמיד איכשהו זוכרים זיכרון של אוכל מהמשפחה שלי. קייס, תגיד שלום, אתה זוכר את נאיה שהייתה באה אלינו הבאה? אתה זוכר אותי? מה? רגע, תפזרי את השיער, אולי הוא יזכור. ויואב, כשהם באו אלינו? אני בשוק. אתה לא זוכר? טוב, די, מה, עבר איזה 4 שנים. לא זוכר. תבין שיקה. אני בשוק! טוב, מה את רוצה? עבר 4 שנים, הוא היה בן 6. טוב, בסדר. וואו, הוא היה. איזה ילד, אלוהים. כן, הוא עד היום. סם, לא היום. קצת אנרגיה. כן, הוא קצת אנרגיה, אבל הוא נרגע, הוא מתבגר כזה. טוב, יש לכם שאלות אלינו? אולי שישאלו אותנו קצת שאלות. הם שואלים, אבל הכל זה על ההפסקה, וכבר הסברנו את זה. אבל בואי נראה מה עוד שואלים. רגע, שאלו בן כמה דוד? דוד בן 23. אוקיי. רגע, את יכולה להסביר על הבית ספר שלנו. תסבירי על הבית ספר שלנו. טוב, אני עכשיו בצבא, אני כבר לא בבית ספר, אבל אני וקים למדנו, וקים עדיין לומדת, עכשיו אני משלימה, במקום שקוראים לו רועי קריב, שזה בעצם נקרא לימודים אקסטרניים. בעצם... זה לימודים שמותאמים לשעות וליכולת של כל תלמיד. אני הייתי ממליצה, נגיד, לשחקנים או ספורטאים או אנשים שמתעסקים בקריירה שלהם ללכת למקום כזה. וזהו, זה פשוט לומדים בקבוצות ממש ממש קטנות. נגיד, קים עכשיו עושה משהו אחר, גם היא לא מקשיבה לי, אבל... מה את עושה? לא, כן, כן.
כי הבחורה מאוד, היא רשמה לי פה איזה משהו, אז אני מסתכלת על מה היא רשמה. די, אני איתך. אוקיי, וזהו. יונתן גוטליב שאל, את מי את יותר אוהבת? את עמית או את קים? ברור שאת קים. מה? מה זה השאלה הזאת? עמית, אמרתי לך שכולם. אמרתי לך שכולם אוהבים אותי יותר. נאיה, איך אנחנו נסביר איך הכרנו? מה נגיד, חברים משותפים? כן, הכרנו דרך חברים... אוי, חברים משותפים. לא, לא, אבל באמת, ככה הכרנו. אני יצאתי לפני אלמוג, יצאתי עם בחור בשם יואב, ויואב הוא חבר מאוד מאוד טוב של נאיה בערך מהגן. והוא תמיד כאילו אמר לי שאני ממש דומה לה, ואז הכרנו תוך כדי, ואז הכל כזה, יהיה, כולם נהיו חברים. נכון. ואז נהיינו חבורה כזה, היה לנו מלא מלא חברים משותפים, ויצאנו כולם ביחד, היינו כולם ביחד. וזהו, ואני וקים בקשר עד היום, אני שרופה עליה. נכון. קים, איך את ואלמוג הכרתם? אתם מכירים הרבה זמן, נכון? כן, זה האמת שאנחנו מכירים הרבה זמן, ואתם, החלק הכי הזוי זה שגם כאילו, אתם מכירים המון זמן. כן. אבל לא יודעת, כאילו אני והוא הכרנו פשוט, את יודעת, כאילו... מחברים משותפים? מה? מחברים משותפים? כן, אבל זה היה, כי כאילו אני פתאום רואה סרטונים שלי איתו מ-2016 כזה, ואני פתאום, מה, אני בכלל לא זכרתי שהכרתי אותו. ופשוט פתאום ביום אחד כזה חזרנו לקשר, ואז נהיינו ביחד. מהמם? עמית מסתבר שמע את ההצהרה שלי, אז עמית היה מה ש... אני אוהבת אותך, כי הם פשוט שאלו את מי יותר. אז אני איתי. את מבין, יש אהבה, פשוט לא יותר. אחרי זה אני אקבל קללות, קללות בוואטסאפ. לא, עמית, לא מקלל. טוב, כימוש. אני אוהבת אותך מאוד, חיים שלי, ואני עכשיו צריכה להעלות גם את יונתן, כי מקודם הוא נתקע. אני שולחת לך תכף תמונות בוואטסאפ שתבחרי לי. טוב, כי את צריכה להעלות תמונות האינסטגרם. אוהבת אותך. ביי, חיים, שלום טוב. ביי. יאללה, יונתן, תזכר עכשיו, אתה נתקע לי. יונתן, יונתן הקטן, רץ בבוקר אל... רגע, אני צריכה גם לצרף את עומר, שנייה. יונתן, אתה תצטרך לחכות, כי אני הצלחתי לעומר שאני אוסיף אותה, כי יש לה עוד משהו. דקה. לא הבנתי למה היא לא מצטרפת, בואו נבדוק. מה תוספים? עומר, אני מוסיפה בינתיים את יונתן, כי זה עושה לי שזה לא נותן לי להוסיף אותך, אז כאילו תצאי מעליי, תחזרי, אני אסיים עם יונתן ואז אני אוסיף אותך. אני עושה לייב מעמוד של הוט. תגיד שלום לכולם. שלום. אך, חיים שלי חתיך. זהו, שם את התאורה, קבשת. לא, תראי איזה תאורה, זה פנס שקיבלתי בגיל 6, אני חושבת. תקשיבו, לכל ה-800 ומשהו צופים שיש לנו כרגע, אני רוצה שכולכם תהיו עדים לזה שאני הכתרתי את יונתן גוטליב כזוכה אוסקר לבמאי השנה. רק אומרת, אני אומרת לכם מה יש לי הולך להיות במאי. אני מקווה... אם אתם רוצים לקנות מישהו וכאילו לגרום לו לאהוב אתכם יותר, זה הדרך. תחמיאו לו, את התותח, יונתן, אין, במאי מספר אחת. תפקים, כפרה עלייך. תגיד שאתה אוהב אותי יותר מעמיד, נו, קדימה. אוהב אותך, אני אוהבת שניכם, מה, אני לא יכול לבחור. אני לא יכול לבחור. בקיצור, רגע, יונתן, איפה היינו? וואו, מה, זה לפני 3, 4, 5, 6 שעות כזה, אני לא זוכר. אני כאילו עבר מלא זמן, אני לא יודעת כמה זמן אני כבר בלייב. גם מלא שיחות. אגב, אני זוכר שצאתי לומר ש... לא, כלום, אני אמר שפתאום כשהעלית את המוסרי ללייב, נזכרתי שאני מכיר את טל מוסרי, זה ממש התלהבתי. הייתי כזה, יואו, אני מכיר את טל מוסרי. כן, אני מבינה אותך. גם אני כאילו, פתאום צילמנו איתו את הסדרה, וכאילו, אתה יודע, אחרי כבר איזה חודש וחצי צילומים, פתאום היה לנו איזה סצנה איתו, ואני אומרת, רגע, אני אשכרה מצלמת עם טל מוסרי סדרה, בוא נע. בדיוק, זה מטורף, כאילו. זה, כן, זה מפחיד שאני מכיר אותו, כאילו. מפחיד בקטע טוב, לא מפחיד, כאילו. לא, בקטע טוב, אבל כאילו זה ריספקט כזה, אתה מבין? כן, בדיוק. זה אגב, רציתי לומר שגם אני ונאיה, זה לא ידוע. אנחנו מכירים מאז שאני בן, חושב 9.5 או 10, כי אני עשיתי אודישן
לסרט של קובי מחט בשם האוצר מעבר לנהר, והיה לי כמה אודישנים עם נאיה, אוקיי? אבל כמובן, ילד בן 9.5, הייתי קטן מדי, אבל שם הכרתי את נאיה. למה אתה לא מספר, אדוני, על זה שאני ואתה עשינו פרסומת שלא יצאה לפועל? נכון! מה איתה? אני לא יודע מה קורה. אתה יודע, אני חושבת, אני לא חושבת שהיא נפלה, אני פשוט חושבת שזה היה איזה פרסומת פנימית, איזה סרט תדמית כזה, אתה מבין? אין לי מושג מה קרה. אוקיי, קיצר, אז אני זוכר שפגשתי אותך, ואני חושב שאת הראית לי, אז זה היה מיוזיקלי, אבל הראית לי איך עושים מיוזיקלי, ולימדת את סבתא שם לעשות מיוזיקלי או משהו כזה. כן. וזהו, תמנו לספר. אם אתה נכנס כאילו לטיקטוק ואתה יורד ממש למטה בסרטונים, אתה רואה מלא סרטונים מאותו יום. זה ממש מצחיק. באמת? כן, כן, זה קורה. גם זה כאילו הזוי איך גדלת. אני נשבעת שאני צילמתי איתך את ספיידרס לפני חצי שנה, וכאילו, וואו, גדלת. רגע, שנייה, עצור, פוז, סטופ. אתם לא יודעים שאחד מהכישרונות של יונתן זה לעשות מסאז' נדיר. תספר להם את הסודות, שעושים כזה פה בג'ולות בראש. אוקיי, אני אגיד לכם. דבר ראשון, עכשיו הכרית שלי די ספוקה, אז אני כל יום, אני כאילו כבר עם... כאילו חודשיים עם בדיוק כל הידע שלי. כאילו, עכשיו הכל כאילו הגיע לזה עכשיו. ובכללי, בגלל שאבא שלי למד רפואה סינית, אז אני פשוט יודע. זה ממש פשוט, יש פה פשוט שתי נקודות, פשוט ילחצו להם, וזה כאילו מוריד כאב ראש. ועושה מסאז' וזהו, כאילו זה עכשיו בבית ספר עם... איך אתם עכשיו בבית ספר עם הקורונה? אתם כאילו מסתדרים? יש כאילו יש שיעורים בזום, אתה קם בבוקר יש לך איזה 5 שעות שיעורים בזום, אבל כן? אבל מנסים ללמוד, לא בדרך כלל לא מצליחים, אבל עושים מה שאפשר. בסדר, זה חשוב, אני נגיד לומדת, אני מקווה בשבילך שאתה גם לומד, לא יודעת, כאילו. אני לומד, כאילו, מה, זה קשה בטירוף בזום, שאתה, כאילו, כי אתה, זה קשה בזום. וואי, אני כאילו איבדתי אותך, אני לא שומעת אותך. תעשה רגע, כי אני, אם אתה שומע אותי. רגע, אתה שומע אותי? אתה לא שומע אותי? טוב, אז יונתן, אני אגיד לך משהו כזה, תנסה להבין. יש לי 5 דקות עד שמחבים לי את הלייב. אז אני מוציאה אותך ומוסיפה את עומר. טוב? טוב, ביי. אוקיי, בואי ננסה להוסיף את עומר. עומר. אין, זה לא נותן לי לצרף את עומר. רגע, בואי ננסה. עומר נודלמן. עומר. עומר מניה. עומר מניה. טוב, זה קצת בעיה, כי לא נותנים לצרף את עומר, אז אני אכבה את הלייב. אני אוסיף, אני אפתח עוד פעם, ורגע. בוא נחכה שעומר נודלמן תצטרף. לרקוד, לזוז, לזוז, לרקוד, לרקוד. לזוז, ויאללה ריקודים, לריקוד ולזוז, לריקוד ולזוז. עומר, היכן את? אוקיי, הנה, זה מוסיף אותם. עומר נודלמן.
שלום, ברוך השם! שלום, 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 שלום. אני שעה מנסה לעשות לך ריקווסט, ריקווסט, ואז את מוסיפה לי את עדן, ואז את מוסיפה... לא הבנתי. לא, כי תקשיבי מה קורה, כי אני עושה לך אוסף, ואז היא עושה לי מחבר את עומר נודלמן, ואז היא עושה, לא ניתן לחבר את עומר נודלמן. לא הבנתי, לא הבנתי. מה שלומך, קימוש? חיים שלי. אני רואה שאת עושה לך פה. בואי, אני עושה טיפיקים יפים. וואי, האמת שאני מה זה משתדלת, זה נורא קשה, נורא קשה להבין. היום עם חברה שלך עשית אחד נדיר. וואי, זה היה גם כיף, באמת אני מתחילה ליהנות מזה. זה מצחיק, יש לי, זה כיף. כן? בא לי לעשות איתך, את עושה מה זה יפה, זוכרת שעשינו עם רותם כהן, זה היה יפה. זה היה נדיר. זה היה ממש ההתחלה שלי. נכון, לא הבנתי. כמה זמן, כמה זמן יש לך טיקטוק כבר? זה לא כמה זמן יש לי טיקטוק, כי לפני שזה היה טיקטוק, היה מיוזיקלי, את מבינה? ואז הייתי מלא... נכון, גם אנה התחילה במיוזיקלי. את מבינה, משם יש לנו מלא עוקבים ומלא סרטונים. כפרה, את כוכבת טיקטוק מטורפת, כאילו. אני משתדלת, אני משתדלת. למרות שאת הטיקטוק אני פחות מביאה, אני יותר טובה במיוזיקלי. כאילו פתאום אני רואה סרטונים של אנשים יורדים לשמיכה במדרגות בבית. פתאום אני רואה בן אדם יוצא מצמצם. כאילו, מה קורה פה? מה קורה פה? זה הזוי, כן. לא, זה הזוי ברמות. טוב, רגע, שנייה. בואי נחזור לספיידרס ואז נחזור אליהם. אני איתך. אז אני חושבת את לין, שבחצי הזה של העונה, אנשים עדיין לא מסמפתים אותה, אז אנחנו רק נראות שלין הופכת להיות מהממת בסוף העונה, והיא משתנה מאוד, וכיף לנו איתה, נכון? נכון. גם חשוב, חשוב, חשוב להגיד לכל הילדים שבבית, שאני וקים חברות טובות, ושחס וחלילה אני לא אקח לגבר בחיים, אין שום סיטואציה כזאת, זה הכל חלק ממשהו שאנחנו מנסים להעביר לכם. נכון, נכון. ואני מאוד אוהבת אותך, חיים שלי. חיים שלי. טוב, אני רוצה לשאול אותך, מה הדבר שאת הכי זוכרת מהצילומים? מעניין אותי, מעניין אותי. וואו, מה הדבר שאני הכי זוכרת? טוב, זה חד משמעי. הסצנה באגם, אנחנו נכנסנו לתוך הסירות, ואנחנו, אני בטוחה שעוד יראו וזה, וכאילו יהיה גם בעונה הבאה, אבל... אבל אל תספרי אם זה משהו שעוד לא תשודר. לא, אני לא מספרת. אני לא מספרת. זה בסצנה באגם, ואני נופלת למים, בקיצור, כאילו לא קשר מהצן הזה, אני נופלת למים, ממש כאילו, כולי נכנסתי למים. את נפלת לאגם? בקטנה, לא, לא משהו חריג, אבל סצנה כזאת שאני זוכרת כזה, זה היה מוקדם בבוקר. יואו, אני בשוק. כן, היה כיף, אבל... תקשיבי, אני כשעשיתי סצנה באגם, זה הדבר שהכי פחדתי ממנו. אבל לא נפלתי, נפלתי. זה אגם עמוק, אני מדברת איתך ממש איפה שבא. בכניסה כזאת, איפה שהיו הפנידה. בדיוק, בדיוק. וכל הג'יפה נכנסתי לנעליים, זה הדוחה. אני הדבר שאני הכי זוכרת ממך זה את הלק. הלק הכחול שלך כפרה? אין, אני לא אשכח לך אותו. תקשיבי, זה היה מצחיק. זה היה מצחיק. אף אחד לא התקן אותי שאני צריכה להגיע עם לק מסוים שהולך ללוות אותי למשך כל זמן הצילומים שלנו, כל התקופה. אף אחד לא התקן אותי בזה שאני צריכה להישאר עם אותו לק. באתי עם לק תחלת, ונדפקתי עם לק תחלת שלושה חודשים. מה אני בא ביום הראשון עם לק בצבע כאילו לבן, עם איזה פרנץ, עם משהו טבעי שזורם להישאר איתו הרבה זמן. תחלת? איך ירדת עליי? טוב, היא טירונית. וואי, זה המצחיק באמת פעם ראשונה שם. כאילו, את בדרך כלל צוחקים עליי שאני חדשה וזה, אמרתי עצמי. פעם ראשונה שאת מסבירה משהו. נותנת לך את הכבוד, לגמרי. תגידי, את עדיין מתאמנת עכשיו בבידוד? את עושה אימונים, את אוכלת בריא וזה? אני משתדלת. לאכול בריא זה לא תכונה חזקה אצלי, אני אוהבת שניצלים ופתיתים כמו שאכלתי ממש עכשיו. אבל אני עושה כושר, כאילו, אני מנסה כמה שיותר, זה קשה, תקשיבי, זה קשה. וכאילו, בא לך לשבת ולא לעשות כלום, אבל חייבים להזיז את עצמנו קצת. ומה את עושה, אם את לא מתאמנת או אוכלת? אני גרה בירושלים, אז אני בחוץ כזה, ואני משתזפת, ויושבת אבא. רגע, את עם היד על המיקרופון, את תורידי אותה. שומעת אותי? עכשיו אני שומעת אותך. אני בחוץ, משתזפת, יושבת עם אבא, יש שמש בחוץ לאחרונה, זה כיף ככה, אני מנצלת את הזמן הזה. יום רביעי, 34 מעלות. יואו, מה? כן. אימאלה. אימא, אבל אי אפשר לצאת, כאילו, מה אנשים בבתים עושים, כאילו, שיש שמש כזאת בחוץ? אני לא יודעת, אני לא יודעת, כאילו, אני מתבאסת על אנשים שלא יכולים לצאת להשתזף אפילו במרחב. כן. לעלות לגגים. לגגות. שאלו פה, אם את ומיכל מהמרוץ המיליון עדיין בקשר.
אנחנו בקשר מאוד מאוד טוב. מיכל היא חברת נפש שלי לתמיד. יו, איך היה מרוץ המיליון? זה נראה לי אחד הדברים הכי מטורפים בעולם. זה הדבר הכי מטורף שעשיתי בחיים. כן, חד משמעי. כי זה פשוט מלא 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 חוויות מטורפות בפרק זמן כל כך קצר. זה... כן, זה פסיכי. טוב, מלא שואלים שאלה אם יש לך חבר, והייתי יודעת לענות על זה, אבל אני מה זה לא יודעת. אני חושבת שאין לך כרגע, נכון? אין לי חבר. חברים, all the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. All the single ladies, all the single ladies. כן, כיף להיות אותה בקף. זה נחמד. נכון. לבד לפעמים זה גם כיף. רגע, אני כזה מקריאה שאלות שיש לך. רגע, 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 רגע. חזי פה שואל מתי עליי בבית עם שחר. או, חזי! חזי, תצטרף עליי? לא מאמינה לך. וואי, מתי אליי בבית? לא יודעת, תשאל את שחר, אני מנג'סת לו, הוא לא עונה לי. נכון, שחר, למי שלא יודע, אני ועומר מתאמנות בסטודיו שנקרא SK, וזה סטודיו של שחר קידר וחזי חי, בראשון לציון, שאנחנו חולות על הסטודיו הזה, והכי כיף לי כאילו להיות שם בעולם. אחי. הכי, הכי, הכי כיף שם. אנחנו גם מתאמנות ביחד, חברים, אנחנו מתאמנות ביחד גם. נכון, למרות שכשאני ועומר מתאמנות. כאילו, כשאני ועומר מתאמנות ביחד, זה לא טוב. כאילו, תשחר תמיד אומר לי, קין, אימון שלך, של עומר, של מאיה, ביחד, זה נורא והיום. אין ריכוז, אין ריכוז, אף אחד לא מקשיבה. אין. כאילו, אתם רק עושות שטויות, אין, אף אחד. אני אומרת לכם, אני אומר לכם, 20 סקווטים, אתם עושות ב-20 דקות. סקוואט, ואז עושות ריקוד, שאת מדברת. לא, אבל את, זה כי את כל הזמן מדברת, את לא יכולה, את, אני? את, יש לך קוצים בתחת, את לא יכולה לשבת דקה. את לא יכולה, בלי לדבר, 5 שניות, את, שלום. 5 שניות, את לא יכולה לדבר. אני הוא בא להגיד לך שלום. קייל, אתה מזהה זאת לין. שלום, יחדי חורץ. קייל, אתה אוהבת לין בסדרה? כן? לא. אתה אומר, סתם כי הוא פה, או שלום איתך? לא, זה היה מעצבן. מה מעצבן? כזה שאת חיבלת לה פה בשורט. זה באמת מעצבן. תאמין לי שלא עשיתי את זה בכיף. הייתי חייבת, אבל מה אני אעשה? זה חלק מהטקסט, זה חלק מהסצנה. גם אני יודע. גם? אוח, תראי לי חיבוק, אוח. אני כתורי שאתה יודע. כמו שלקים קוראים ניקי. נכון. כמו שלקים קוראים ניקי. טוב, איך ידעת? איך ידעת? כי אני רואה את כל הפרקים. הוא רואה את כל הפרקים, וקבענו היום אני והוא מרתון. אבל לא נראה שאני... איזה מקסימים אתם. לא, אני אלך לעשות אימון, קייל, אני אחזור הביתה, גם ככה תאר, אז זה 8 בבוקר. לא, סבור לי פעם, יש לי מחר... אה, יש לך זום מחר? אז לא משנה. קים, אתם בקשר טוב, כל המשפחה. כן, אנחנו חברים. כן, אנחנו בעיניו. אמא שלך מקסימה ברמות. אני חייבת לספר לכולם שאני הייתי באודישן מסוים, אוקיי? לא נציין שמות. אני מתיישבת, פתאום אני רואה את אמא של קים. חיים שלי, מה קורה? מה זה? גם היא אותו דבר בדיוק כמו קים, שטוטניקית אותו דבר, מספר בדיחות אותו דבר, מדברת מהר אותו דבר, אותו דבר. ואז קים יוצאת החוצה מהאודישן, והיא, אין, תקשיבו, פשוט, את כל כך דומות. כולם אומרים לנו את זה, כאילו אני תמיד... את לא מבינה איזה דומות אתם, כאילו. אני כאילו לא רואה את זה, אם את מכירה את אבא שלי, אז היית רואה שבפנים נגיד, אני יותר דומה לאבא שלי, אבל באנרגיות, אני יכולה לענות לטלפון, ואם לא הכל שונה, אז אנחנו אותו דבר. איזה אימא יש לך, באמת. איך את עם המשפחה שלך, אתם בקשר טוב? אין. יודעת, כאילו לפני זה היית גר הרבה בתל אביב, פחות בבית. נכון. לא, אני עכשיו בבית, כאילו, פול טיים. אני... זה כיף קצת זמן עם המשפחה. מאוד כיף. אני הרבה עם אחיינית שלי גם... נורא כיף לי, כאילו, התקופה הזאת גם עשתה עם כמה, עם כל הדבר הנורא הזה והטרגדיה הנוראית הזאת שקורית לנו, כאילו זה כזה חיבר בינינו. אנחנו נהנים אחד עם השני, ממש. כן, תמיד נהננו, אבל עכשיו עוד... לקום יותר. בבוקר, מישהו מכין לך אוכל, מישהו מפנק. אמא, את יודעת איזה ארוחות התחילה לעשות, אמא שלי? חרפנה, חבישה. שי, גם אמא שלי, פתאום... כן, פתאום ערב חג, האמא שאתה מוציאה תלה, אני לא מבינה מה קורה פה, זה בגודל שלי, אמא, את עושה את זה. ויש לך צ'יוואווה, איזה כלב יש לך, קים? לא, יש לי פומרניאן. את יודעת שלא מתאים לך פומרניאן. לי לא, לי מתאים כלב גדול כזה, אני יודעת. נכון.
אני גיליתי שתי בעיות בזה. אחד, אין לי בית, כאילו ממש גדול, ובשביל כלב ממש גדול צריך גם בית גדול. צריך בית, ברור. את מבינה? ואני גרה כרגע בדירה עם המשפחה שלי, וזה לא מספיק גדול. ושתיים, אני גיליתי שאני מפחדת מכלבים גדולים. כאילו כל החיים שלי פחדתי, אבל הייתי בטוחה שזה סתם כי בחיים לא נחשפתי לכלבים. ואז כאילו קלוי בא, והיה לי ממש ממש כיף איתה, ואני שרופה עליה. אבל נגיד, לאלמוג יש כלב שהוא פומסקי, שזה חצי אסקי וחצי פומרנין. עכשיו הוא גם, הוא לא ממש גדול, אוקיי? אוקיי. הוא נראה קצת כמו סטמויד כזה. עכשיו הוא לא גדול, אבל הוא נשך, הוא ממש כאילו, יש לו קריזים כאלה. אתה יודעת איך אני מפחדת? כן, אני מבינה אותך, ברור, גם אני הייתי מפחדת מכלב כזה. אימא, כאילו עכשיו, זה לא רק הוא, כל כלב גדול יש לה נטייה לנשוך עד שהוא לא מעולף כאילו פלס. כן. זה הפתיע אותי, אז כאילו, עד שאני לא אשחרר את הפחד הזה בי, נגיד אני יודעת שעדן פינס, אז היא כאילו חולת כלבים, גדול, קטן, לא אכפת לה, נכון? אני לא יודעת, אני לא יודעת. לא יודעת, הרי השנה שעלתה לי בראש שיש לה כלבים. לא, יכול, נכון, נכון, יש לה כלבים כאלה שהיא מאוד אוהבת. לא יודעת, אני כאילו לא... ענקיים כאלה. אני מפחדת מענקיים, את מבינה? אני לגמרי מבינה, זה יכול להיות מפחיד. אבל את יודעת, הכל תלוי בחינוך. מביאה כלב כן, זהו. אז אני מחכה שהכלב של אלמוג קצת יהיה יותר מחונך, יותר מעולף, ואז אין לי בעיה. חיים שלי את. שבילה קטנה. אני סטרופן, טוב, עומר, חיים שלי, היה לי סופר כיף איתך, ואנחנו יכולות לשבת ולדבר שעות, אבל זה עושה לי כזה סימן שאם אני סוגרת עלי עוד 5 דקות, כאילו, הם שמים לי לבד. אז ביי. אז אני אוהב איתך, נמסרי משהו לצופים, מה זה ביי ככה? חברים שלי, היה לי כיף, היה לי העונג, היה לי משהו, כיף לעלות ללייב פה, מקווה שנתראה בקרוב, בעונה שנייה. See you later. אוהבים אתכם. ביי, להתראות לכולם. ביי. תודה שהייתם איתנו.